כשיש אמונה, כל השערים נפתחים. כשיש אמונה, רבותיי, כל המידות הרעות מתרסקות ומתנפצות. נשרפות ונעלמות. כשיש אמונה, יש חיבור לבורא. כשיש חיבור לבורא, אתה ליד האור. הקדוש ברוך הוא מקור האור, מקור הטוב. כשאתה נמצא ליד האור, אין טעויות. הכל ברור, הכל בולט. מתי מתחיל הבעיות והטעויות? בחושך. כמו שראינו, עכשיו מסילת ישרים. אתה שאת חושך והיא לילה. חושך מבלבל, לפעמים מראה לך, הוא לא מראה לך בכלל, אתה לא שם לב שיש בור ואתה נופל. ולפעמים יש עוד סוג של טעות שאתה יכול להיכנס, לראות עמוד ולחשוב שזה בן אדם, בן אדם, לראות אותו בתור עמוד. אז יש טעויות. מה אתה יכול להרוויח בחיים שלך? אתה יכול להרוויח בחיים שלך, או, כמה אתה יכול להרוויח. כשאתה מאוחד עם הבורא, כשאתה מתבונן על דברים בצורה של אמונה, לא בצורה שטחית, לא עם רגש, לא עם מפה. דע את אלוהי אביך ועובדהו. חיבור ישיר. כשאתה חי עם אמונה ואתה יודע שום דבר לא קורה סתם. אין סתם. אין סתם, אל אדם נוקף בצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. שהרבה לא מבינים מה זה נוקף אצבעו, זה גמרא בערכים. מה זה נוקף? שכאן לא חושבים מזיז, מה פתאום? מה אומרת? דם ניקוף מרצה כדם עולה. מה זה נוקף? פוצע. בא בן אדם, עשה ככה בכיסא, היי! מי שם פה? מי שם פה מסמר? פועל, אבוב, תראה מה קרה לי. ציפש. למה עד עכשיו ישבו פה שש אנשים ואף אחד לא נפצע ורק אתה? כי לך הוא צריך לעשות בדיקת דם. אז עשו לך פאק! הלו! אומרת הגמרא, דם ניקוף, פציעה כזאת קטנה, טק! מרצה כדם עולה. אתם יודעים איזה קורבן עולה? אותו דבר, למה? מתי? בזמן שהאדם מתבונן. אם הוא לא מתבונן, לא מרצה ולא כלום. סתם. קילל את כל העולה, חזק וברוך לך הביתה. אבל אם הוא באמת קלט, שמישהו פה מעביר לי מסר, שלחו לך פקס. אתה רואה את הטיפת דם הזאת, זה פקס מהשמיים. הלו. תתבונן על עצמך. הלו, שים לב, מסתכלים עליך, אתה לא בסדר, תתחיל לטפל בעצמך. פתאום באת, איי פנצ'ר, פתאום באת, איי זה. מאיפה זה הגיע? לבד? כן, זה הנבלה הזה! אין נבלה ואין טרפה, אין כלום. יש אחד, מישהו שלח אותו דווקא אליך, למה לא הלך לאוטו של השני ושל השלישי, ולמה דווקא אצלך?